בתוך הקרון הייתה צפיפות גדולה מאוד, אחד על השני. הצעירים אנחנו עמדנו כדי לאפשר למבוגרים ולחולים מסביב שיוכלו לשבת. הקרון הוא בעצם היה ריק, רק היו שני מכלים, מכל אחד עם מי שתייה ומכל אחד ריק להפרשות לצערי הרב. אלה הם היו התנאים של הנסיעה שלנו. מדי פעם בפעם הרכבת הייתה עוצרת כשהיא הייתה מגיעה לאיזה שדה שהיו ברזים למי שתייה. הגרמנים היו עוצרים את הרכבת, היו פותחים את הדלתות של הקרונות ומבקשים מהצעירים שהיו בכל קרון לצאת החוצה, להוציא את המכלים, להכניס חזרה מי שתייה, כי זה מה שהיה לנו במשך כל 8 ימי הנסיעה, רק מי שתייה, ולנקות את המכל השני מההפרשות אשר הוא הספיק כבר להתמלא, לרחוץ אותו ולהכניס אותו חזרה בפנים. כי באותה הזדמנות גם היו מוציאים, היו כאלה שהיו חולים, מבוגרים, ובתוך הקרון אפילו נפטרו תוך כדי נסיעה, כי לא היה מי שיגיש להם עזרה כלשהי. ובאותו זמן שהיו פותחים את הדלתות של הקרונות הגרמנים, היו מצווים מן הצעירים להוציא גם את הגופות, אפילו קרון ריק, כי ידעו שיהיו גם כאלה שימותו בדרך, והיו מכניסים אותם שם. יום ולילה הרכבת היא נסעה, כמעט עם הפסקות רק קטנות, וב-11 לאפריל 1944 הרכבת הגיעה לאושוויץ. פתחו הגרמנים את הדלתות ובצרחות התחילו לתת לנו הוראה, לא הבינונו בכלל גרמנית, אבל תנועות הידיים שלהם והעצבנות שלהם נתנו לנו להבין שמהר מהר אנחנו צריכים לרדת מהרכבת וללכת לכיוון שאנחנו הולכים. לא הספקנו לדבר בינינו, אמי, אחי ואני, אבל אני מניחה שאמי ראתה את מה שאני ראיתי. מה שהספקתי לראות כאשר פתחו את הדלתות וירדנו מהרכבת, שבצד אחד הייתה קבוצה אחת של בנים צעירים, ובצד אחד כמה בנות צעירות, ובתווך מכוניות צבאיות, הכניסו את המבוגרים ואת האימהות עם הילדים, ואלה שלא יכלו ללכת. אנחנו היינו ביחד עם האמא, אני ראיתי את זה, ואמי כנראה ראתה, ובכדי שלא ניפרד ונהיה ביחד, כי כולנו צריכים, האימהות עם הילדים מכוונים למכוניות הצבאיות. והנה 5 מטר לפני המכוניות הצבאיות, דוקטור מנגלה עם המקל שבידו, נותן לי מכה חזקה על הגב, מפיל אותי על הרצפה, ואותי מפריד עם המשורה של אנשים שעמדו בצד, ואני אז רק בת 15. ואת אמי מכניס מהר בתוך המכונית, לא הספקנו לדבר, לא הספקנו לומר מילה, והנה סוגרים את המכונית, כי המכונית כבר הייתה מלאה, ולא הספקנו אפילו להגיד שלום, לומר מילה. המכונית מתרחקת, ואנחנו מנפנפים בידיים בדמעות, בתקווה, שאנחנו ניפגש אולי בערב באיזה מקום, אולי למחרת במקום העבודה או באיזשהו מקום, מבלי לדעת בעצם שהובילו באותו ערב ישר לתאי הגזים ולמשרפות, ואנחנו לא ידענו מאומה. באותו ערב חילקו אותנו לקבוצות, והאחראית על כל קבוצה הייתה גרמניה שתפקידה היה להיות אחראית על הבלוק שקראו לה קאפו, אבל היא הייתה גויה גרמניה. חילקו אותנו לקבוצות והם השלימו בעצם, הם לא הביאו את כולנו ביחד באותו בלוק לגור, אלא הם חילקו אותנו בהתאם לצרכים שלהם, איפה שהיה חסר להם למקום העבודה. עוד יווניה אחת מיואנינה בשם אלדה לוי, היא הייתה יחד איתי, ואילו היתר שהשלימו את החסר בתוך הבלוק,
היו כולם מאירופה, רובם מפולין. ונכנסנו בפנים לתוכו, אנחנו לא ידענו גם גרמנית, וגם לא הייתה לנו שפה משותפת, כמובן עם דוברי יידיש שדיברו כל הבנות, רובם היו מפולין, אבל לא היה צריך לדעת שפה משותפת. אז הביאו אותנו בעצם למקלחת, אמרו לנו שאנחנו נעשה מקלחת, ואחרי זה ימיינו אותנו לאן כל קבוצה תלך לעבוד. הכניסו אותנו לאיזה צריף ענק, מחולק לחדרים. החדר הראשון אמרו לנו להתפשט, ולקשור את הבגדים שלנו, ולתלות אותם על לבבים שהיו מסביב, כך שאחרי המקלחת נוכל להתלבש, לקח את הבגדים ולהתלבש בחזרה, וכך עשינו. עברנו, והכל זה היה צריך להיות בשניות, מהר מאוד, שלא נספיק אפילו להבין מה הם רוצים מאיתנו. אחרי כן אנחנו עוברים לחדר שני, שם הורידו לנו את השערות עם המכונה. היו צרחות, היו בכיות כמובן, מי שהתנגדה קיבלה גם מכות ואת השערות כמובן הורידו, ואחרי כן מעבירים אותנו לחדר שלישי, שם הטביעו לנו מספר על היד. המספר שלי 77,132. ואחרי זה אנחנו הולכים למקלחת, וחוזרים מהמקלחת, לא עוברים חזרה איפה שהשארנו את הבגדים שלנו, אלא אנחנו עוברים בהמשך חדר. שם כבר היו מוכנים, כי הם ידעו כמה אנשים חסרים להם לעבודה, וככה אנשים השאירו בחיים והכינו מספרים ביד, ונתנו לי סמלה, זה למספר של היד, כאשר כאן על הסמלה היה המספר של היד, ומתחתיו טלאי צהוב יהודייה. סמלה אחת, כפי שאמרתי, עם המספר כאן והטלאי היהודייה, זוג תחתונים, מטפחת ראש בכדי לקשור את הקרחת שלנו, זוג נעליים עם סוליית עץ וזוג גרביים וזוג תחתונים. זה כל הציוד שלי שהיה לי קיץ וחורף בכל מזג האוויר. וזה היה עדיין שלג וקר מאוד באותו יום. הכניסה אותנו לתוך הבלוק, כלומר הם בעצם השלימו איפה שחסרים. אלדה ואני בעצם היינו באותו בלוק. אלדה ממשפחת לוי מיואנינה, ואני, אלדה יותר מבוגרת הייתה ממני, והכניסו אותנו לתוך בלוק היחידות בין דוברות יוונית, בין דוברי, רובם היו מפולין אני חושבת, ודיברו גם יידיש. קודם כל בהתחלה קיבלו אותנו מאוד לא יפה, כי לא ידענו יידיש, לא ראו אותנו כיהודיות. רק הרבה יותר מאוחר הם הבינו שאכן אנחנו גם יהודיות. אז הקאפו קיבלה, חילקה לנו, נתנה לנו משהו חם, מר לשתות, אבל אחרי יום כזה מפרך, גם מר, משהו חם היה טוב. חילקה לנו מזון ל-24 שעות, חתיכת לחם, חתיכת מרגרינה וחתיכת גבינה, או לסירוגין חתיכת נקניק, שמיכה לכל אחד ונתנה לנו ללכת לישון. והיא אמרה לנו שלפנות בוקר, כאשר הפעמון יצלצל, עלינו לצאת בחוץ לספירה ויציאה לעבודה. עוד בחשיכה הפעמון מצלצל, אני לא זוכרת אם ישנתי באותו לילה, כי המאורעות של אותו יום עברו לי בתוך מוחי, כמו איזה סרט נע. אולי סגרתי את העיניים שלי לכמה דקות, אולי לא, אינני יודעת, והנה הפעמון מצלצל. המיטות היו 3 שורות של מיטות, ש6 בנות ישנו בצפיפות אחת ליד השנייה. ולמחרת כאשר הפעמון מצלצל יוצאות החוצה בכל מזג האוויר וממתינות דום בשורות של 5-5 שהמפקד יעבור לספור שאף אחד לא חסרה ויציאה לעבודה. והיה ומי שהיא חסרה, העבודה
היינו מתעכבות לצאת לעבודה, ואז המפקד היה קורא את המספרים, והמספר שחסר, ידעו בדיוק שהיא לא יכלה כנראה, היא הייתה חולה, ולא יכלה לרדת מהמיטה. אז הוא היה מוסר לקאפו, לאחראית על הבלוק הגרמני, את המספר של החסרה, ועליה היה למחרת בבוקר להתייצב לפניו, כביכול לבית החולים, ויותר לא ראינו אותה. ידענו שזה היה סופה. עבדתי לצערי הרב בקומנדו, אאוסינג קומנדו קודם, כל הזמן מחוץ, בכל מזג האוויר בחוץ, בין עם גשם, לבין עם שלג, לבין עם קיץ, והטמפרטורות בצהריים לוהטות ל40 מעלות. בקרטופל בונקר, זה תפוחי אדמה, וממשיכות את העבודה עד הערב, אין לנו ברירה, ובכל מזג האוויר, גשם, שלג, השמלה היחידה מתרטבת ומתייבשת על גופי, מתרטבת ומתייבשת על גופי. היו סלקציות פתאומיות שהיינו בדרך כלל בורחות, ולעיתים הייתי מגיעה לייאוש, והייתי אומרת, היו הבנות ביום ראשון שהיינו הולכות לעבור מקלחת פעם בשבוע, היו באות ואומרות לא ללכת לעשות מקלחת כי יהיה רופא המחנה היום שמה, והייתי אומרת כן, אני אלך משום שאני כבר לא יכולה כבר יותר שהוא ירשום את המספר, כי הרי בלאו הכי את אמא שלי ראיתי ואת אחי שהכניסו לתוך המכונית, יש להניח גם את האחיות של אמי, משום שאמי הייתה בוגרת יותר, ולאחיותיה הייתה לשתיהן, היו ילדים יותר קטנים, אז הייתי אומרת, גם הם לא נשארו בחיים. אז אם ככה, בשביל מה בעצם לחיות? למה לברוח מהמקלחת? ללכת ושישמור, ישום את המספר, ובזה גמרנו. ולעיתים הייתי אופטימית, והייתי אומרת, לא, אולי בכל זאת מישהו נשאר בחיים, ולבטח אבי נשאר בחיים, משום שכל הזמן חשבתי, אני חושבת, מה שהשאיר אותי בחיים הכי הרבה, זה היה אבא שלי, שחשבתי, אם הוא נשאר בבית סוהר ביוון, אז הוא נשאר ביוון בבית סוהר, הוא היה בריא, ויש להניח שהוא החזיק מעמד. ואם הגרמנים שחררו את היהודים ושלחו אותם לאושוויץ, הוא היה צעיר, דינמי, חרוץ, אז אולי באמת הוא נשאר בחיים ואני אמצא אותו כשאני אחזור ליוון. ואני חושבת שרק מחשבה אופטימית זו השאירה אותי בחיים. והנה מגיעות אלינו שמועות שאנחנו לא היינו בטוחות שזה נכון, כאילו מתקדמים מצד המערב בעלות הברית ומצד שני בברית המועצות ועומדים לשחרר את אושוויץ. אנחנו כמעט ולא האמנו, והנה בתחילת ינואר, השבועות האלה הגיעו בסוף דצמבר 44, והנה בינואר 45, יום אחד לפנות בוקר, אנחנו מקבלים הוראה לצאת מהר החוצה, ונותנים לנו חצי כיכר לחם לכל אחד, ידענו שקורה כאן משהו, חצי כיכר לחם, כיכר קטן אמנם, אבל חצי כיכר אף פעם לא ראינו דבר כזה. חצי כיכר לחם ולצאת מהר החוצה. אנחנו יוצאים החוצה ומסתבר שאנחנו, זה היה שלגים מאוד, זה היה ינואר 1945, נסיגה לגרמניה, משום שבעלות הברית מצד אחד הם עמדו להיכנס לשחרר את פולין ומצד שני ברית המועצות. והנה אנחנו צועדים את צעדת המוות ברגל, השלגים אולי 60-70 סנטימטר, כאשר נעלה העץ, הסוליה, היא הייתה נתקעת לתוך השלג בצורת קונוס, אינני יודעת דבר כזה. אני זוכרת שהיה לי מקל ביד, בכדי שאני אוכל לשבור את הקרח, שהיה מצטבר מתחת לסוליית העץ, בכדי שאני אוכל ללכת. משום שמשני צידי הכביש היו הגרמנים, שורה ענקית, משום שהם פינו את כל המחנות, גם של הגברים וגם של הנשים, הגברים קדימה, שיירה ענקית, והנשים אחורה,
והגרמנים משני צידי הכביש עם הרובים והכלבים, כלבים שמא מישהו יברח והרובים ביד, ומישהו שהיה מתעכב בשיירה, שלא יכל היה להדביק את השיירה בהליכה, בשלג כזה ובקור כזה, הם היו יורים, והיינו רואים משני צידי הכביש גוויות של גברים ונשים, מאחר ואנשים היו אחורה, אנחנו הספקנו לראות יותר גברים וגם נשים משני צידי הכביש, וכל ירייה ששמענו ידענו שמישהו מאיתנו איננו בחיים. ברגע שנכנסנו לגרמניה השתנו לגמרי הגרמנים, כאילו לא אותם הגרמנים אשר הם היו בפולין. גם יחסם כלפינו, לא היו כבר צעקות, לא כלום, והתנאים היו שונים לגמרי. קודם הביאו אותנו, לרבסבריק, את כל הקבוצה, ושם נעשה מיון, היכן כל קבוצה תלך לעבוד באיזה מקום. בית החרושת לנשק הוא היה מוסווה בתוך יער גדול, ואנחנו היינו באים ברגל לבית חרושת ועובדים במשמרות של 8 שעות ברוטציה. אבל בגרמניה כבר זה היה לקראת סוף המלחמה ולא היה אוכל אפילו לגרמנים. המכוניות שהיו מגיעות עם אספקה של הגרמנים ונכנסים לתוך גרמניה, בעלות הברית היו מפגיזים להם את השיירות ולא היה אוכל גם לגרמנים וכמובן גם לא לנו. אבל בית החרושת לנשק חייב לעבוד עד הרגע האחרון. ואיך פותרים את הבעיה? החליטו הגרמנים שעובדים, מי שעובד, שהעבודה היא התנדבותית, לא יכולים להכריח בלי אוכל לעבוד משמרת בבית החרושת. מי שעובד הוא מקבל צלחת מרק, אבל לא צלחת מרק סתם, אלא צלחת מרק כמו של הצבא הגרמני, מלא ירקות. אני אמרתי אם אני הגעתי עד הנה, אבל אני אמרתי אם אני הגעתי עד כאן, אני אמשיך לעבוד בבית החרושת לנשק, וזה מה שהשאיר אותי בעצם בחיים. לילה אחד, בכדי שהגרמנים יברחו מאיתנו, כי הרי בכל זאת צריך שיברחו, מזיזים אותנו מהמקום, איפה מהמלחוב, איפה שהיינו, מזיזים אותנו, ובלילה הם ברחו מאיתנו. זה היה רק בכדי לברוח מאיתנו, וכאשר אנחנו התעוררנו, אנחנו רואים אין הכלבים, אין הגרמנים, אין אף אחד. חשבנו שזה ממש חלום. התחלנו להזיז אחד את השנייה. האם באמת אנחנו ערות קולטות מה קורה? שהגרמנים אינם? ואנחנו יוצאים בחוץ, ואנחנו רואים שיירות ענקיות של אזרחים גרמנים עוזבים את מזרח גרמניה, בכדי לבוא למערב גרמניה, כי פחדו מהרוסים, עם המטלטלים שלהם על עגלות עם סוסים, עם כל הציוד שלהם, והם פונים למערב גרמניה. ידענו שהמלחמה הסתיימה, היינו עייפים, והחלטנו, היינו קבוצה של ניצולי שואה, שהתחברנו ביחד ואמרנו נמתין מי שיבוא קודם, או האמריקאים או הרוסים, נמתין ונראה. ועד, אני חושבת עד למחרת בבוקר כבר נכנסו הרוסים, כי הצבא הרוסי היה יותר קרוב אלינו מאשר האמריקאים, ושוחררנו לצערי הרב על ידי הרוסים, אשר לא סייעו לנו בכלל.